המצלמה. תודה לאילנה. טוב? מוכנה? 3, 4. מה כתוב שמריינתי? תודה רבה, אילנה. אלעד, תראה. מי כאן? מי זה? תודה לאילנה. אמא של יונתן. רגע, 3, 4, תודה אמא של יונה. תודה לאילנה, אמא של יונה. תודה לאילנה. טוב? 3, 4, ותודה לאילנה. מוטי? 3, 4, ותודה לאילנה, אמא של יונה. תודה לאילנה, אמא של יונה. לאילנה, אמא של יונתן. תודה לאילנה. נועה, תגידי תודה לאילנה. ותודה לאילנה, אמא של יונתן. תודה רבה לאילנה.